הביקורת רק בשיחות סגורות. אני אומר לך, ביבי, בפורום הכי מצומצם, באמת שגם לא אמור לצאת החוצה. יש לנו הרגשה שכולם מדברים איתנו כשהם מחוץ לתפקיד, שמגיעים לתפקיד, נופל עליהם איזה קטר כזה שממסמר אותם לאיזו התנהגות שונה. הוא רוצה למשוך אותו, שהוא ידבר. יש איזה כאן, יש איזה כל מקום. מה ההבדל? מה ערפאת רוצה? הוא רוצה התנחלות אחת גדולה, קוראים לה תל אביב. מבחינתם, זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. להביא אותם לפחד שהכל מתמוטט. זה מה שמביא אותם רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. יש שווה, אז נניח שאומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה... לא פחדתי לתעמת שם, לא פחדתי להתעמת עם קלינטון, לא פחדתי להתעמת עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם, שאלו אותי לפני הבחירות, כן, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת בקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם חשיבת הממשלה. אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם, והשררתי, היה חתום. למה זה חשוב? כי באותו הרגע עצרתי בעצם את הסכם אוסלו. עדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהישבר. החוכמה היא להיות שם ולשלם מחיר מזערי. אז כראש ממשלה